בזכות רבנו הקדוש, ובזכות רבי נתן, ובזכות כל הצדיקים, אדוני שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. נמשיך את פרשת קדושים, והתורה אומרת, וכי יגור איתך גר בארצכם, לא תונו אותו, כי אזרח מכם יהיה לכם, הגר הגר איתכם, ואהבת לו כמוך, כי גרים הייתם בארץ מצרים, אני אדוני אלוהיכם. אז התורה מצווה לכבד את הגרים. מה זה גרים? אלה שהיו גויים, ועשו הרבה שטויות, ועכשיו התגיירו והפכו להיות יהודים. אז התורה בפשט מצווה לכבד אותם, ולא לרמות אותם, ולא לצחוק עליהם, ולא להזכיר להם את העבר שלהם וכו'. כי אותו דבר גם אנחנו היינו גרים במצרים. ועבדנו עבודה זרה, והיינו ממש כמעט כמו המצרים, שרצינו לעבור את הים, אז המלאכים אמרו, הללו וללו עובדי עבודה זרה. אז היינו ממש בתינופת כמו המצרים, והקדוש ברוך הוא ריחם עלינו והפך אותנו לעם הנבחר. אז עכשיו אותו דבר, כמו שאנחנו רוצים לשכוח מכל הבלגן הזה שהיה פעם, ועכשיו כבר התקדשנו, אז אותו דבר, גוי שמתקדש ונהיה יהודי, גם אל תזכיר לו את כל העבר שלו. תכבד אותו, עכשיו הוא יהודי לכל דבר. זה מה שתורה אומרת. וחוזרת הרבה פעמים על המצווה הזאת. אז הפשט זה שצריך לכבד את הגר כמו יהודי. אבל ידוע אצלנו כבר, כל פעם אנחנו לומדים, שכל מה שכתוב בתורה, אז הוא מדבר אליי, לנפש שלי, בצורה אישית. אז חוץ מזה שאני צריך לכבד את הגרים, זה גם קשור אליי אישית. איך זה קשור אליי אישית? כי רבנו עכשיו הולך להסביר פה שיש בחינה של גר ובחינה של אזרח. ועוד מעט נגיע, אבל אזרח זה צדיק, וגר זה אחד שהוא לא כזה צדיק. אז גם אנחנו גרים לפעמים. כתוב בפסוק, ואהבת לו כמוך. תאהב את הגר כמו שתאהב את עצמך. וכבר כתוב לפני זה, ואהבת לרעך כמוך, כמו שלמדנו שיעור קודם. אז למה צריך לחזור על זה עוד פעם, ואהבת לו כמוך? אז ככה נראה לי שגר היית מזלזל בו כי הוא גר, כי הוא היה גוי פעם. אז אתה לא תחשיב אותו כרעך, הרעך תגיד זה רק היהודים. אז אתה חוזר על זה מדגישה שגם תאהב אותו כמו שתאהב את עצמך. לא רק את היהודי. אז אותו דבר לפעמים אנחנו מרגישים כמו גרים. אנחנו מרגישים אפילו אנחנו לא יהודים. ככה אנחנו חושבים. כן, לפעמים אנחנו לפעמים אנחנו כל כך נופלים לעבירות, רחמנא ליצלן, שאנחנו חושבים מה ההבדל כבר ביני לבין גוי. אני כבר חושב אני כבר גוי, מה עם כל השטויות שאני עושה, איך זה יהודי, כך מתנהג יהודי? נראה לי אני כבר גוי. כן? הרבה פעמים אנחנו חושבים את זה. וכשאתה בא לברך בבוקר, ברוך שלא עשה אני גוי, אתה אומר בוא'נה, מה אני שקרן אם אני מברך את זה. מה ההבדל? תכלס מה ההבדל ביני לבין גוי? אותו דבר. אז צריך להבין שלאהוב אותו גם כמוך, גם שאתה בבחינת גר, עדיין תבין שגר זה כמו יהודי לכל דבר. אתה יהודי, יש לך נשמה יהודית, אז זהו, אתה יהודי כבר. ותאהב את זה כמוך, כמו שאתה אוהב את הנשמה האלוקית, ככה תאהב אותך אפילו שאתה הכי גרוע שיש, כי עדיין יש בך נשמה אלוקית. אבל עכשיו ניכנס לזה לעומק. ורבי נתן כותב על זה, רבי נתן, כאזרח כגר יהיה לפני השם, ככם כגר, וכן הרבה. אומר, הרבה פעמים בתורה, התורה משווה את הגר לאזרח. מה זה אזרח? אזרח זה יהודי שתמיד היה יהודי. וגר זה גוי שהפך ליהודי. והרבה פעמים התורה משווה את זה ליהודי גמור. כמו שכתוב כאזרח כגר וככם כגר, אתם כמו הגרים, אותו דבר, אין הבדל. ואני מסביר למה יש את ההשוואה הזאת. יש את ההשוואה הזאת כדי להורות ולגלות שהתורה לא ניתנה לבד, או לאלו לבד, או לאלו לבד, אלא רק לכולם היא ניתנה. לגדולים וקטנים ולבינוניים, באיזה דרגה שהוא. כל יהודי או מגויר ליהודי, בכל מצב שהוא אפילו גרוע ביותר, קיבל את התורה. התורה נאמרה לכולם. אין מישהו שהוא לא שייך לתורה. כמו שלמדנו בפרשת מצורעים, הכוח הגדול של התורה, שאפילו המצורעים לומדים תורה וזה מתקן אותם. אז כן, צריך לדעת שבמתן תורה עמדו אפילו הערב רב. כל מי שהיה שייך איכשהו לעם היהודי, מגדול עד קטן, כולנו קיבלנו את התורה. אז גם אנחנו
יש לנו חיות בתורה הזאת. כי עכשיו, מה מסמל האזרח והגר בעבודת השם? מה זה אזרח וגר בעבודת השם? שצריך להשוות את שניהם אחד לשני. האזרח, אז רבי נתן אומר שהאזרח מרמז על גדולי הצדיקים שכבר נזדקן במעשיו הטובים, והגרים מרמז על תכלית הפחותים שעשו עד הנה מעשה גויים. וגם עדיין בוודאי אינם טהורים לגמרי מזוהמת חטאתם. כי יש תשובה של חול ותשובה של שבת. אז מה זה אזרח? קודם כל נתחיל מהגר. מה זה גר? גר זה אחד הוא עדיין בחטאים שלו, והוא לא יזדכך לגמרי. זה מה שנקרא שווי פשע. מה זה שווי פשע? זה בלשון הווה. שכל הזמן אתה נופל, חוזר בתשובה. נופל, חוזר בתשובה. זה נקרא תשובה של 6 ימי החול. זו תשובה פשוטה. למה 6 ימי החול? כי זה כנגד שפעם אתה ככה, פעם אתה ככה. 6 ימי החול זה 6 מצבים. טהור, טמא, פסול, כשר, מותר, אסור. פעם אתה ככה, פעם אתה ככה. פעם אתה ככה, פעם אתה ככה. שלום עליכם. כן? כל פעם אתה משהו אחר. היום אני שומר על העיניים, עוד שעה אני פוגם בעיניים, 5 דקות אני עוד פעם שומר, אחרי זה עוד פעם אני נופל. זו התשובה של רובנו. פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה. אתה פתאום מצליח להישמר בבית ולא ללכת עם אנשים שלא צריך, פתאום אתה נופל, פתאום אתה נשמע, פתאום אתה נופל. ככה רובנו, במיוחד מי שהיה פעם חילוני ופגם בברית, אז כל הדעת שלנו נדפקה לגמרי. אז קשה לנו להיות מקובעים. אתה יכול ממש לחשוב שנה שלמה שאתה צדיק, ואחרי זה שנה שלמה שאתה רשע גמור. כן? ככה, זה התשובה שלנו. זה רבי נחמן קורא לזה תשובה של 6 ימי החול. שאתה פעם ככה, פעם ככה. טמא, טהור, פסול, קשה. כן? לא... ככה, טוב, ככה אנחנו רוב הזמן, מה לעשות? יש לך קריזות כאלה, פתאום אתה נשמע מלשמוע שירים של גויים, פתאום אתה נופל בזה, פתאום אתה... ככה אין סוף דוגמאות בכל דבר שתרצה. אבל הבעיה היא שזה יכול להימשך שנים. אז יכול להיות שאתה ככה הרבה זמן, אחרי זה יש לך איזה שנה, אתה נכנס לישיבה, אתה מסתדר, אתה חושב שאתה בסדר לגמרי, ואז פתאום אתה נופל לגמרי. אתה מבין? זה טירוף. זה תשובה של טירוף. זה מה שנקרא שווי פשע, בלשון הווה. שווים עכשיו. כל פעם נופלים וחושבים בתשובה. אז זה נקרא גר בעבודת השם. עכשיו, מה זה אזרח? אזרח זה צדיק שהוא כבר אזרח אצל התשובה. הוא כבר יש לו בית קבע בתשובה, זה תשובה של שבת נקרא. מה תשובה של שבת? זה אחד. אין לו הרבה מצבים. הוא רק בתשובה. הוא רק בקדושה, הוא רק בטהרה, ויש לו זכות בחירה בין לעשות טוב ולעשות ממש טוב. וטוב אצלו זה הנפילה, כי הוא אמור לעשות ממש טוב. כן? זה תשובה של אזרח. שהוא כבר אזרח בתשובה, הוא קבוע בתשובה, שום דבר לא מזיז לו. זה... בעזרת השם נגיע לזה. כן, זה... לוקח שנים, אבל לא לחשוב שזה... בכל מקרה זה לא משנה. התורה אמרה, גם לגר וגם לאזרח, השוותה את שניהם ביחד. אין הבדל. למה? זה עוד מעט אנחנו נגיע. אז רבי נתן ממשיך, והגרים מרמז על תכלית הפחותים שעשו עד הנה מעשה עקום, וגם עדיין בוודאי אינם טהורים לגמרי מזוהמת חטאתם, כמו שאמרנו. אז הם עושים תשובה, ולמדי עדיין אפילו עם התשובה שלנו אנחנו לא טהורים מהחטא שלנו. כי תחשוב שכולנו פה פגומים בברית, כי ככה גדלנו. בתור בן אדם חילוני יש מחקרים שאומרים כמה חשוב זה לשפוך זרע לבטלה, ושזה בריא, וכל מיני קשקוש בלבושים כאלה. ואם אתה לא עושה את זה אז אתה מוזר, וזה לא... אין. ככה נולדנו לעולם הזה. ומספיק שבן אדם פעם אחת בחיים שלו יפגום בברית, אז זהו, המוח שלו דפוק לכל החיים. כן? ואנחנו כמה פעמים פגמנו? הרבה. אז סביר להניח שנשאר גם דפוקים עד סוף החיים. אבל אמרנו, זה לא אמור לייש אותנו, כי זה לא אשמתנו שזה היה ככה. אנחנו צריכים להמשיך לעבוד איך שאנחנו. אז הוא אומר, מה זה הגרים? זה אלה שעדיין עד עכשיו עשו מעשה עקום, ועדיין בוודאי אינם טהורים לגמרי מזוהמת חטאתם. אז אפילו שהפסקנו לעשות כמו הגויים, עדיין אנחנו לא טהורים מהחטאים שלנו. למה זה בלתי אפשרי להתנקות מפגם הברית. רק אם אתה איזה עילוי מטורף, לא יודע מה.
אבל בכל מקרה זה לא משנה, אז הייתה בחינת גר, גם לגר ישבו אותו לאזרח, עוד מעט נראה למה. רק חשוב להסביר את העניין הזה. ורבנו כותב מורן חלק ב' תורה ז', כן? ורבנו כותב את זה. אז זה כבר, רק להגיד את המילה רבנו, כבר יש לנו רפואות לכל הבלגן שלנו. רבנו אומר שרק להזכיר שמות של צדיקים, כבר מתקן אותך ומרפא לך את כל הדעת, ואתה מפעיל את כל הפעולות שהם עשו. אז אנשים כמונו שהם פגומים בברית, אז הוריד לנו להגיד שמות של צדיקים. אתה לא, אין לך דעת ללמוד עכשיו זה, תתחיל ככה להגיד רבי נחמן בן שמחה, רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, את כל האלה שכתוב שם בצדיקים. אפשר לעשות שיעור שלם רק להגיד רבנו אמר, רבנו אמר, רבנו אמר, רבנו אמר, ושווה ללכת לשיעור. מה שיעור כזה בירושלים הייתי נוסע לשם. הלוואי שהייתי יכול, אין לי כוח להגיד כל כך הרבה זמן. אז זה מישהו שיש לו אמונה יכול להחזיק בזה. כן, ממש להגיד שם של צדיק, ורבנו כותב על זה בספר המידות, וזה כמה ישועות זה מפעיל. אז עם כמה שאנחנו מבחינת גר, אשרינו שזכינו לשמוע מהתורה של רבי נחמן מברסלב. זה כותב ככה, כי מי שיודע קדושת ישראל, מאין הם לקוחים, ויודע רוחניות ודקות של ישראל, הוא יודע שישראל הם רחוקים לגמרי מעוון, ואין עוון שייך להם כלל כלל, לא לפי גודל קדושתם משורשם, וגודל דקותם ורוחניותם. כן? תראו מה רבנו כותב. ישראל לא שייך אליו שום עוון, בגלל שאנחנו קדושים וטהורים לגמרי. רק מה זה כל העבירות שיש לנו? זה כל הכוח החיצוני של עץ הרע שמפיל אותם למטה. אבל אלינו לא שייך בכלל, המהות של ישראל זה קדושה לגמרי. והוא כתוב גם בזוהר שהקדוש ברוך הוא וישראל והתורה זה אחד. כך כתוב בזוהר. זה אחד. רק יש את הכוח החיצוני הזה שמפריע לנו. אז נראה בהמשך מה זה קשור. אז האמת היא שאמרנו שהגר זה אחד שעוד תקוע במעשים של העכו"ם. אז באמת עוד שבוע ככה, נראה לי עוד שבוע זה יום העצמאות, נכון? כן. אז חוגגים את יום העצמאות שאנחנו חופשיים וכולי. אבל תכל'ס, איזה עצמאות זה לא עצמאות בכלל. חג העצמאות וממש עבדות של הסטרא אחרא. מה עושים ביום העצמאות? מסיבות וזנות ובלגנים ותאוות, זה יום העצמאות. יום התאוות הבין-הלאומי שלנו. נתם חקוקה על עצמותם. כן? אז זה לא עצמאות, זה שיא השיעבוד ליצר הרע. אבל צריך להבין שהעצמאות זה שאנחנו יושבים פה ולומדים תורה, זה עצמאות. שאני מחובר לקדוש ברוך הוא ולצדיק האמת, זה עצמאות. ויהודי לא שייך לו שום דבר כזה, רק זה הגויים. מאיפה התקנו את זה? מהגויים. כמו שהם עושים בארצות הברית, ה-4 in July, היום העצמאות שלהם, אז כל הקשקושים שעושים אצלהם, אז העתיקו את אותו דבר אלינו. זה הכל חיקוי של הגויים. חוץ מזה, גם אם אתה לא מאמין בתורה, וזה עד לא עצמאות בשבילך, להיות כאילו חופשי מהיצר הרע, אז עדיין, אפילו בפשט, זה לא עצמאות. מה עצמאות? שאתה עושה כל מה שארצות הברית אומרת לך, שמפציצים אותנו, יורים בנו קטיושות, תורגים פה אזרחים, פיגועים, ואסור לעשות כלום. למה? כי ארצות הברית לא נותנים לנו. איפה נשמע דבר כזה? ארצות הברית הרסו להם את התאומים, מה הם עשו למדינה שהרסה להם את התאומים? מחקו אותה, זהו. היית עושה ברוסיה דבר כזה, היו טובחים שם את כולם. היית עושה בארצות ערב כאלה דברים, טובחים שם את כולם. רק אנחנו לא, אי אפשר. למה? כי ארצות הברית אומרים אסור, והעולם מגנה אותנו. אז איפה העצמאות פה? בפשט כאילו, איזה יום עצמאות? מה עצמאות? אתה עושה מה שאתה רוצה? אנחנו כמו... לא עושים שום דבר מה שאנחנו רוצים. אין פה שום עצמאות. אנחנו כמו בובות של העכו"ם. זה מה שאנחנו. שום עצמאות אין פה. גם לא בפשט ולא ברוחניות. בטח שלא ברוחניות. אבל אמרנו שהעצמאות האמיתית זה להיות מחובר לתורה. כי מה זה... כבר דיברנו על זה פעם אחת. מה זה חירות ועצמאות? הרי כל בן אדם חייב שיהיה לו רב. כל בן אדם חייב שיהיה לו רב ושיהיה לו מסגרת. אין מישהו בעולם שאין לו רב ומסגרת. ורב זה מישהו שהוא מושפע ממנו. למשל אם אתה חילוני, אז הרב שלך זה זמר או שחקן קולנוע. כן? שאתה מושפע ממנו ואתה מחכה אותו ואתה שואף להיות כמוהו. כמו שם נראה אחר. ראיתי בחדשות איזו כתבה שג'סטין ביבר הגיע לפה לפני שבועיים נראה לי זה היה.
וזה זמר אחד, ילד קטן, לא יודע בין כמה הוא, ילד קטן ששר שירים, שכל העולם מתלהב ממנו, לא יודע, סתם זמר, ילד קטן, בסדר. זה? כן, ג'סטין ביבר. החיות שלי, ג'סטין ביבר. סתם, לא יודע מה, לא משנה. אבל ראיתי איך הן מתלהבות מהזה, הסתכלתי בחדשות, איך זה, אתה רואה ילדות ככה, וואו, זה האליל שלי, זה אני הכי אוהבת אותו, אני אלך אחריו לכל מקום, כל מה שהוא יגיד. מה, מי זה? כולה ילד בן 16 ששר יפה, אפשר לחשוב, מה הוא כבר, מה ההשקפה שלו, מה, זה כלום, זה קשקוש. כן? בסדר, אולי הוא שר יפה, זמר טוב, אני אשמע אותו בתור זמר, נגיד. אם אין עם זה שום בעיה, אני אשמע אותו. אבל מה קשור עכשיו שהוא ינהיג אותי? מי זה? הוא כולה ילד בגיל ההתבגרות שלא מבין כלום מהחיים שלו, כן? כמו כולם, זה גיל טיפש 10, אתה לא מבין כלום מהחיים שלך. אנשים הולכים, אז זה הרב שלהם. זה הרב שלהם, זה ג'סטין ביבר. ויש כאלה שהרב שלהם זה שחקן כדורסל, וכאלה שהרב שלהם זה שחקן קולנוע. ומסגרות גם. מסגרת, זה אתה במסגרת כבר דיברנו, זה שאתה רוצה מסגרת של ארסים, או של ליפים, או של אימואים, או של כל ההמצאות גותים, מה שאתה, כל הקשקושים שיש היום, כן? אז כל אחד חייב להיות באיזה מסגרת, וחייב שיהיה לו איזה רב שהוא מושפע ממנו. וזה להיות תחת העבדות של היצר הרע. כי הכל זה קשקוש בלבוש, ואפשר לבדוק את זה, תראה לאיפה זה מוביל אותך, לאיפה זה לוקח אותך, איפה התכלית פה, ואיזה עומק ימשוך בג'סטין ביבר, איזה בן אדם עמוק הוא נהיה. זה לא כזה מסובך לראות את זה, האמת ואמונה זה בעבר, תראה באמת ואיפה זה מוביל. בכל מקרה, אז העצמאות שלנו זה שאנחנו מחוברים לתורה ולרב האמת, רבי נחמן מברסלב, כל אחד שיתפלל לגלות מהצדיק האמת שלו. אבל אני אגלה, זה רבי נחמן מברסלב. בכל מקרה, אז שבן אדם צריך מסגרת, זה המסגרת של התורה והרב. ומי שלא מאמין יכול לבדוק, שיראה על פי האמת לאיפה זה לוקח אותך ולאיפה זה לוקח אותך. ואל תגידו שכל הבלגן בתורה, ספרדים נגד אשכנזים וכל המתנגדים על ברסלב, אז תראה איזה בלגן יש בתורה. אבל זה לא התורה, זה אנשים. זה צריך לשים חילוק. אנשים שונאים את הדת בגלל האנשים, לא רוצה לבטאות פה לא יפה, אבל האנשים שעושים בלגן בתוך הדת. זה לא קשור, זה לא הדת. התורה לא אומרת לעשות מריבה בין ספרדים לאשכנזים, והתורה לא אומרת שצריך לרצוח את מישהו ברסלב, והתורה לא אומרת כאלה דברים. כן? התורה זה, תקראו את התורה, תבינו מה זה התורה, לא צריך להיות כזה חכם גדול. אבל לא לשנוא את התורה בגלל שיש כל מיני אנשים משוגעים בתוך התורה, אפילו רבנים, כן? רבנים שהורסים את כל היהדות, רבנים שמרחיקים אנשים מהתורה. רבנים עושים. הבעל שם טוב ראו אותו פעם, התלמידים שלו דופק את הראש של העץ, הם שאלו אותו מה קרה, אז הוא אמר, אני רואה שלפני שהמשיח יבוא, יהיו רבנים, רבים כהרבה, כמעט 90% מהרבנים, שהם יהיו הרשעים שמרחיקים את הדור מהתורה. ככה הבעל שם טוב אמר. במפורש הוא אמר את זה לתלמידים שלו. אז לא להסתכל על הבני אדם, להסתכל על התורה עצמה, מה היא רוצה. המסגרת זה התורה, והרב זה רבי נחמן מברסלב. תראו את התורות שלו. לדון לכף זכות, מצווה גדולה להיות בשמחה, לא נראה לי שמישהו שיחשוב שיש לו בעיה. וגם תורות עמוקות מאוד, שלא יחשבו שזה טיפשים כאלה שקופצים ברחוב. יש פה, גם בזה יש שכל גדול בלקפוץ ברחוב, זה לא פשוט בכלל. כי תראה, רוב האנשים, במקום לקפוץ ברחוב, הם חותכים ורידים ברחוב. אני יודע מה עושים, כולם בדיכאון ובעצבות. וזה שיש מישהו שקופץ ברחוב, ואם הוא זכה לקפוץ ברחוב, אז אני רוצה לדעת מה זה ברסלב, שגם אני יהיה לי מצב רוח לקפוץ ברחוב. למה אין לי מצב רוח לקפוץ ברחוב בכלל? אם זה קופץ ברחוב, אז אני רוצה לדעת מה לימדו אותו, איך הוא הגיע למסקנה שצריך לקפוץ ברחוב, איך הוא שמח בכלל, מה יש לשמוח. אז זה עצמאות, שרע לי בחיים ואני עני ואין לי כסף וכל העולם חולקים עליי כי אני ברסלב ואני הולך וקופץ ברחוב ושמח עם הקדוש ברוך הוא, זה עצמאות. שכל העולם הולכים אחרי קשקושים ויש מלחמות ובלגן ואני יכול לקפוץ ברחוב ולשיר שירים ובלי סמים ובלי אלכוהול, כן? רק מהשמחה שאני שמח כי אני טוב לי, אני חי ונושם וכל אחד יש לו דברים שהוא זכה להם, מצוות וכו'. זה מה שנלמד עכשיו. אז שאני שמח ככה ברחוב, זה עצמאות, זה יום העצמאות אמיתי. וגם דרך אגב, רק נחליק פה, אם כבר דיברנו על עצמאות, אז על כל העניין של הצפירה, למה דתיים לא עומדים בצפירה. אז זה שיש דתיים שהולכים בצפירה וזורקים אבנים, זה ודאי שהם טמבלים. כי ההלכה עצמה, הרב עובדיה יוסף אומר, שאם בן אדם חרדי נמצא במקום שכולם עומדים בצפירה, הוא גם צריך לעמוד בצפירה כדי שלא יסנאו אותו. אין עניין דווקא, אם אתה ליד חילונים, תעמוד בצפירה. ואני מדבר על זה שכל החרדים בישיבה נמצאים והם לא עומדים בצפירה.
שזה צריך לא לעמוד אם אתה לא נמצא עם חילונים. למה? כי זה מנהג של גויים, עכשיו פרשת קדושים, אמרנו שאסור ללכת בחוקות הגויים. וזה לא המצאה של יהודים, יהודים לא, אין להם זמן שעוצרים. יהודי כל הזמן ממשיך קדימה, כל הזמן מתקדם. בן אדם מת, אז הוא עושה את התיקונים שלו עכשיו שמה. עכשיו, בכל זאת, אנשים חושבים שהדתיים לא אכפת להם מזה, אבל רוב המשפחות הם היו דתיים שהיו בשואה, אז כן אכפת לנו מזה. ומה שאנחנו עושים, מה שיהודי עושה במצב כזה, קוראים תהילים. משהו מת, זה לא יעזור לו שתעמוד ככה דקה. זה לא יעזור לו. מה זה יעזור לו שתעמוד ככה דקה? מה זה ייתן לנשמה? מה זה ייתן? כן, אתה עוד יותר מוסיף... מה זה נותן? מה זה נותן שאני אעמוד ככה? אבל כאילו מעניין כשהוא ייתן. כן, זה שטויות. אבל זה כאילו, אז הם אומרים שאתה עומד דקה ואתה חושב על הנפטרים. אז אתה רוצה עכשיו על הנפטרים, תקרא להם תהילים, תגיד קדיש כללי, אבל באף אחד שהוא עומד ככה, הוא לא חושב על הנפטרים. הרבה אנשים צוחקים, כן, עומדים וצוחקים מהרעש של התפילה, ככה זה לא יודע למה, זה מצחיק הרעש של התפילה כנראה. או מצד שני, בגלל שאנחנו כולנו, המוח שלנו פגום, ואנחנו לא יכולים להתרכז אפילו דקה אחת, אז אף אחד לא חושב על נפטרים, כל אחד חושב מה עבר לו במשך היום, חושב על העסקים, או שהוא לא חושב על כלום, או שהוא חושב על הרעש של התפירה, או שהוא חושב איך דפקו אותנו עם הכספים של השואה שלא קיבלנו אותם, או איזה גנבים הם בממשלה, זה מה שחושבים. אף אחד לא חושב באמת על הנפטרים. אז במקום כל הקשקוש הזה, קח ספר תהילים ותקרא בזמן של התפירה, נראה לי רבי אמר לי מהרבנית ימימה מזרחי, שהיא אמרה, בזמן הצפירה, כל ישראל לומדים דום, אין לשון הרע, זה עת רצון מהשמיים. עכשיו כולם בשקט, אין לשון הרע, תתפלל למען הנשמות הנפטרות. תתפלל לעילוי נשמתם, תתפלל שיהיה משיח שיבוא, שיגאל אותנו, שיגמר וואי, נכון. הצפירה זה עת רצון, יש פה כולם בשקט, אין לשון הרע, אין כלום, עת רצון. כן, זה היה סתם בסוגריים מרובעות. מה ההבדל בין סוגריים מרובעות לעגולות? מרובעות זה כולל הרבה יותר נפרד. כן? עגולות בתוך המרובעות. כן? הלאה, אני שואל. המעוגלות בתוך המרובעות? כן. מעניין מה זה אומר. טוב, אז בקיצור, אז נחזור לגר והאזרח. אז אמרנו שלכולם ניתנה התורה בשווה, רבי נתן כותב, ואף על פי כן לכולם ניתנה התורה בשווה, גם לצדיקים וגם ליהודים, שהיה למטה ועשה המון עבירות, גם לכל יהודי ניתנה התורה, גם ליהודי שעשה הכי הרבה עבירות בעולם, גם הוא קיבל את התורה. כל יהודי אין כזה סוג ב', אין דבר כזה, אתה יהודי, אתה יהודי, גם אם אתה גוי והתגיירת כמו שאמרנו, עכשיו אתה יהודי, אז אתה יהודי. וגם אתה ברוך הבא למועדון של הקדוש ברוך הוא, ואין פסוק ב', כולם שווים. וגם הצדיקים הגדולים צריכים לקיים מצוות כמו שאתה מקיים, צריכים להיכנס לשירותים כמו שאתה נכנס. ומשה רבנו שהוא עמד בהר סיני 40 יום ו40 לילה ולא אכל ולא שתה, גם הוא כל בוקר צריך לבוא עם התיק תפילין שלו, לפתוח, להתעטף בציצית, לברך, ככה לשים תפילין, לכוון שזה יוצא טוב, לבדוק ככה עם המראה, לעשות ככה בראש. גם משה רבנו צריך, כולם צריכים. הרבי נחמן היה עושה את זה, אין מה לעשות. לפני שקיבלנו את התורה הם קיימו הכל בראש, במחשבה, לא יודע איך הם עשו את זה, הם היו חכמים. אבל עכשיו אחרי שניתנה התורה, כולם יכולים לקיים את המצוות וכולם חייבים לקיים את המצוות. והצדיקים הכי גדולים עושים גם כמו שאתה עושה. גם ככה עומדים 18 וצריכים לקרוא את התפילה. אולי הם מכוונים יותר, אבל תכלס הם עושים את אותו מצווה כמו שעושה. וגם צריכים לקחת את הלולה ולנענע אותו ככה עם האתרוגים, הם צריכים להיכנס לסוכה ולקרוא את המגילה וכו', הם צריכים כמוך. אז כולם שווים בעניין הזה, התורה לא חילקה, אין צדיק יש לו מצוות של צדיק ורשע יש לו מצוות של רשע, אז כולם אותו דבר. ובאמת שפעם זה לא עוזר שפעם היו לומדים את זה שהיו עושים בראש. למשל אברהם אבינו יכול לקיים תפילין במחשבה. וזה לא משנה, היום גם אם אתה יודע אתה לא יכול. למשל רבי נחמן כתוב עליו, שכתוב בשבחי הר"ן, שהוא היה פעם אחת בסירה, הוא היה בסירה עם הרבה ערבים והוא חשב שהוא הולך למות, כתוב ככה. וגודל עוצם הסכנות שהיה להם בחזירתם אי אפשר לספר. כי היו על הספינה הזו של מלחמה שהייתה מלאה ישמעאלים, והם היו רק 2 יהודים לבד, ודרך הישמעאלים, בפרט אנשי מלחמה, לתפוס יהודים ולמוכרם במרחקים לעבדים.
והיה לרבנו זיכרונו לברכה פחד גדול מזה, ואמר שהתחיל לחשוב בעצמו, מה יעשה אם יוליכו אותו לאיזה מקום על הים, שאין שם יהודי וימכרו אותו שם, ומי ידע מזה? והיה לו צער גדול, איך יוכל לקיים שם את מצוות התורה? עכשיו ימכרו אותו באיזה עיר של ערבים, איך הוא יקיים עכשיו מצוות של התורה? והתחיל לחשוב בדעתו בעניין זה, עד שזכה שבעל השגה שיוכל לעבוד את השם יתברך, אפילו כשלא יוכל חס ושלום לקיים מצוות, כי השיג העבודה של אבות העולם שהיה להם קודם מתן תורה, שקיימו כל המצוות. אף על פי שלא עשו את המצוות כפשוטן, כמו יעקב אבינו שקיים מצוות תפילין על ידי מקלות אשר פיצל כידוע. אז רבנו העיד על עצמו שהוא יודע לקיים את כל המצוות במחשבה כמו הצדיקים, כמו האבות שלנו, אברהם, יצחק ויעקב. רבנו הגיע למעלה הזאת. אבל אף על פי שהוא הגיע לדרגה הזאת, הוא עדיין מחויב לעשות את כל המצוות כפשוטו, כמו שאנחנו עושים. כמו יהודי פשוט, ככה רבנו חייב. רק אם הוא אנוס והוא נכנס לאיזה כלא, רק אז, אבל ככה סתם הוא חייב, כמו שאני עושה תפילין, ככה הוא עושה תפילין. כן? ויש איזה סיפור אחד שרבי נתן היה עם רבי נחמן פעם אחת, וגם סיפר מורנו הרב הצדיק רבי נתן, זכר צדיק לברכה, כי בעת שדיבר עם מועדוננו, מורנו ורבנו זכר צדיק קדוש לברכה, ממערת אליהו שהיה שם בעת היותו בארץ ישראל, רבנו שהיה בארץ ישראל, הוא היה במערה של אליהו הנביא, אז אמר לו אדוננו מורנו ורבנו, זכר צדיק קדוש לברכה, שאז בעת עמידתו שם, רבנו עמד שם במערה של אליהו הנביא והתחיל להתבודד, לדבר עם הקדוש ברוך הוא במילים שלו, אז נצטער בעיניו מעמד אליהו שם להתפלל ולהתבודד, ובזה הלשון אמר לו, איך מיר אויס גילמת עד דאיז גישטין אליהו און אך זיך אויס גרט. הבנתי כלום. גם אני לא, אבל מזל שיש תרגום. אז הוא אומר, ציירתי לעצמי איך שכאן עמד אליהו והשיח את ליבו לפני השם יתברך. רבנו עמד במערת אליהו הנביא והוא אמר, בוא'נה, אליהו הנביא, הוא היה בן אדם. והוא עמד פה במערה והוא דיבר עם הקדוש ברוך הוא כמו אנחנו מתבודדים. אבא, תעזור לי, אבא. אליהו הנביא שעלה לשמיים, ככה הוא היה, שהיה בן אדם, ככה הוא עשה. ותראה, וסיפר מורנו הרב רבי נתן זכר צדיק לברכה, שאז נתעורר ונתחדש ונתחזק ביותר לעסוק תמיד, ולפרס שיחתו לפני השם יתברך, על כל דבר שחסר בעבודת השם יתברך, כי הבין אז מדבריו הקדושים האלו, שגם אליהו לא זכה למדרגתו, שלא טעם טעם מיתה וקבורה, רק על ידי תפילה והתבודדות. כי אלו כבר אמר שכל צדיקים באו למדרגתם, רק על ידי התבודדות וכו'. אז תראה שגם הצדיקים עושים כמונו, גם מתבודד כמוך, כמו שאתה מתבודד, גם אתה מתבודד, ורבי נתן נדלק מזה שאומר, וואלה, גם אליהו הנביא התבודד, והוא הגיע לשמיים בזכות זה. אבל איך? בזכות מצוות שאנחנו גם יכולים לעשות. הצדיקים מתעלו בזכות אותם מצוות שאנחנו גם עושים. רק מה ההבדל בינינו? שהם מעריכים את זה ואנחנו לא מעריכים את זה. זה ההבדל. אבל הם עושים בדיוק מה שאנחנו עושים. ועכשיו נדבר איך מעריכים את זה. אבל מה אבל יצר הרע אומר לנו? יצר הרע אומר, מה אתה מבלבל לי את המוח? מה אתה בכלל בא לבית כנסת אפילו? עם כל החטאים שלך ועם כל העבירות שלך ועם כל... אל תבוא לבית כנסת אפילו. זו חוצפה שאחד כמוך בא לבית כנסת. כן? אבל... אומר מה, עם כל העבירות שלך עכשיו ברגע זה מכינים לך, מוסיפים גחלים לתנור שבגיהנום איפה שישרפו אותך, עכשיו ברגע זה מבהירים אותו ככה שתבוא שיהיה ככה חם, כן? שכמו שמגיע לך, שיהיה חם ממש. עכשיו ככה עושים מנפנפים שם וזה. אבל בא רבי נחמן מברסלב, נחל נובע מקור חוכמה, הוא אומר לנו שכל זה קשקוש בלבוש. הוא אומר לך, נכון, עשית עבירות. אבל מה אתה רוצה? נולדת חילוני, מה אנחנו יכולים לעשות? כמו שדיברנו. חינכו אותנו לשנוא את הדת. חינכו אותנו שהדת זה קשקוש בלבוש. העולם הפרוץ הזה, חיית בעולם פרוץ. חיית במחשבים האלה, בסרטים, שהכל זז מהר. איזה קשה. שמעתי מחקר שאמרו שהיום כל הסרטים זה בתלת מימד. כן? תלת מימד, אימקס עם מסכים גדולים כאלה. אז שמעתי שבארצות הברית הרבה אנשים התאבדו אחרי שהם ראו סרט בתלת מימד. למה? כי הם הרגישו כזה מציאות הרבה יותר כיפית במציאות הזאת, שהם חזרו למציאות הזאת, זה היה להם כבר מגעיל, שהם העדיפו להתאבד. כן? עד כדי כך. כי התאוות הם כבר כל כך, זה ההנגובר. אחרי שלוקחים סמים או שמשתכרים, יש הנגובר. למה? כי היה לך כל כך כיף, ועכשיו אתה חוזר לעולם המאפן הזה. כן? היית חי בסרט, אחרי זה לא אמיתי, זה סרט. מה זה סמים ואלכוהול? זה לא אמיתי.
זה דמיונות. לא דבר סרטים. למה חי בסרט? כי אתה חי בדמיון, זה לא אמיתי. סרטים האלה תלת מימד, זה לא אמיתי. אבל זה כל כך יפה, אפקטים, וזה בא, וזה יוצא אליך, כל מיני כאלה, זה מגניב. אז אחר כך תחשוב איזה משעמם זה לחזור לעולם הזה. מישהו עם ה... אז תחשוב מה זה מעולם כזה מגניב, פתאום לחזור לעולם האפן שלנו. אז אנשים יתאבדו. אז תחשוב שאנחנו היינו בעולם הזה, אז איזה קשה לנו עכשיו להתנקות מכל המחשב והדברים הרצים מהר, ולהתחיל ללמוד ככה תורה שהלימוד יהיה לעילוי נשמת כל הנפטרים בשואה. אמן. לשחרור של גלעד שליט. לשחרור של גלעד שליט. ולרפואה של הרב שלום ארוש בן ים. הוא אמר שרוצה שיקראו בשבילו את מזמור ו' בתהילים. שכחתי מזה. כבד בעיניים, כנראה. כן? מה זה שהוא בבית חולים או משהו? איזה מזמור הוא רוצה? ו'. אז יאללה, בוא נקרא אותו, אחר כך לא יהיה תלמוד אותך. אז תכין לנו ספרי תהילים. כן? אז אנחנו היינו רגילים לדור שהכל רץ לך מהר מול העיניים, ופתאום תוקעים אותך מול התורה ככה, איך אתה יכול להתרכז? הנה, אני עכשיו אקח לעצמי גם. תעצור לו? כן. לא. תהילים זה חשוב מאוד. נכון, וגם אדם מבקש באיזה מזמור מסוים. עוד פעם, יצא לנו, לא יצא. וגם, כבר למדנו, זה היה פעם אחת, רבנו דיבר שהגאולה תבוא בזכות אלה שקוראים תהילים. אז הוא אמר, איך צריך להיות איזה בן אדם אחד שפעם אחת חבר שלו ביקש, תקרא עליי תהילים שאני אבריא, אז הוא התחיל לקרוא תהילים, וכל פעם שאל אותו, נו, אתה בריא כבר? עוד לא. נו, אתה בריא כבר? עוד לא. אז הוא אומר, ככה צריך להיות, כזה בתמימות כזאת. שהוא באמת האמין, אם אני אקרא, אתה תהיה בריא, רק זה הזמן. הוא אומר, ככה צריך. רבי מרדכי גם אומר לי ככה, הוא אומר לי, אתה רואה, בכל זמן שיש צרה לעם ישראל, מה הם לומדים גמרא? הם לומדים זה, הם קוראים תהילים. אנחנו באים בשבת, גם בסעודה שלישית, גם בליטאים. פה תזה, יאללה, שם תהילים, מוצאים, מתחיל לחלק איזה צדיק. איזה רבי מרדכי צדיק? מרדכי אלתית. מי זה? זה כן שיושב שם בצד, זה מסע הלבן. זה כן שיושב, הוא אומר, ככה הוא אוהב, הוא כמה אוהב את התהילים, זה משהו. צודק. מה אתה עושה שאני לך, מה קורא תהילים? 19, עמוד 19, עמוד 19. יש לו? טוב, יאללה. לכו נרננה על אדוני, על צור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נריע לו, כאל גדול אדוני, הוא מלך גדול על כל אלוהים. למנצח בנגינות על השמינית, מזמור לדוד, אדוני על באפיך תוכיחני, ועל בחמתך תיאסרני, חונני אדוני כי אומלל אני, רפאני אדוני כי נבהלו עצמי, נפשי נבהלה מאוד, ואתה אדוני עד מתי, שוב אדוני חלצה נפשי, הושיעני למען חסדך, כי אין במוות זכרך, בשוני יודלה, יגעתי, הנחתי אעשה בכל לילה, מיתתי ודמעתי ארשי אמצא, אשר שם מכעסני עד קר וכל צוררי, סורו ממני כל פועלי אבן, כי שמע אדוני כל בכי, שמע אדוני תחינתי, אדוני תפילתי כך יבושו, ויבלו מאוד כל אויבי ישובו, יבושו רגע. מי ייתן מציון נשות ישראל ושוב אדוני שבות המרגל לעקוב ושמר את ישראל. תודה רבה שזיכית אותנו. תודה רבה שזיכית אותנו, אתה הזכרת לנו. תהיה בריא, לא אתה. קבלין דן מן דן. טוב, כן. אז קיצור, אז עלינו קשה לעבור מכזה עולם לעולם שפתאום צריך לשבת מול ספר, כן? כמעט בלתי אפשרי. רבנו אומר לך, נכון, אז מגיע לך שיחלמו לך את הגיהנום שם למטה, אבל קודם כל לא מגיע לך כי ראינו למה, ומצד שני, בכל מקרה, מה ילווה אותך בסופו של דבר לעולם הבא? הפנטות, המחשבים, הסרטים, מה ילווה אותך? רק המצוות, מעשים טובים, תהילים וכו', כל מה שקשור לתורה, זה מה שילווה אותך. אז גם אם באמת אתה פושע ואתה עושה הרבה חטאים, זה לא טוב. אבל בכל מקרה תפוס כל מה שאתה יכול, כי זה מה שישאר לך בעולם הבא. חטאים זה לא יישאר לך. אז מה זה יעזור לי עכשיו להתייאש ולא לעשות כלום? אז אני לא יהיה לי כלום באמת. אז תפוס מה שאתה יכול, אתה יכול לתפוס איזה מילה, אז תפוס איזה מילה. כן? ופשוט, לא מסובך.
גם אם אתה, בן אדם רגיל לעשן כל יום 3 קופסאות סיגריות, אז פתאום הוא חוזר בתשובה. איך הוא יפסיק בשבת לעשן? בלתי אפשרי. אפשרי עם הזמן, אבל על המקום אין מצב בחיים. אז היצר אומר לו, אז אתה מעשן, אז אל תשמור שבת כבר, אתה מעשן. אבל מה זה קשור? פלטה אתה יכול להדליק, פלטה אין בעיה. למה דווקא לבשל באש? אתה יכול לבשל על פלטה, אין בעיה. לבשל בפלטה. אתה יכול להשאיר נר לפני, שבמקום להדליק עם המצית הסיגריה, יש לך כבר נר, זה פחות עוד הדלקה. אתה מעשן 1,000 סיגריות, אז אתה מעשן 999 סיגריות. אחת בשביל הקדוש ברוך הוא. ובדרגה הנמוכה שהבן אדם הזה נמצא, זה שהוא לא מעשן סיגריה אחת בשביל הקדוש ברוך הוא, אצלו זה נחשב אם אצלו זה 100%, אז הוא נתן 100%, ובשמיים בכלל לא ידונו אותו על כל זה. כי הוא אנוס. אבל נתת עכשיו סיגריה אחת בשביל הקדוש ברוך הוא, אז זה נתת את המקסימום שלך. ועד רבה, זה כל כך הוא יקבל על זה שכר, כי זה נראה בראש כל כך מטומטם, שאתה לא מעשן סיגריה אחת, ויצחקו עליך, ואתה תרגיש בעצמך גרוע, שאתה תקבל שכר על זה שאתה אמיץ, שאתה חושב שזה שווה בכלל לא לעשן סיגריה אחת בשביל הקדוש ברוך הוא. כן, אתה מבינים מה אני מתכוון? כי זה נראה זלזול, מה זה הטמטום הזה לא לעשן אחת? אבל בגלל שזה כזה נראה פשוט, ואתה בכל זאת מתאפק, אפילו פחות שחטה אחת. פחות, אל תיקח, את השחטה האחרונה, אל תיקח. למה? בגלל הקדוש ברוך הוא. אני לא לוקח את השחטה הזאת בשביל הקדוש ברוך הוא. כי אני רוצה לשמור שבת לגמרי. מדובר על מי שרוצה לשמור שבת 100%. רק מה לעשות, אני מכור לסיגריות? אז אתה מכור, אז אתה תרצה בראש לשמור 100%, ובפועל תעשה מה שאתה מסוגל. אתה מסוגל פחות שחטה אחת, קח אותה, ועוד מעט נראה איך אתה בכלל תגיע לגמרי לשמור. נראה, קודם כל רק ניתן את זה, אבל נראה איך בכלל אתה מגיע לגמרי לשמור. אבל דבר ראשון, תבין שכך מה שאתה מסוגל לתפוס. מה שתפסת, תפסת. אתה פוגם 1000 פעמים בעיניים ביום, פעם אחת אתה יכול להוריד את העיניים, אפילו בחורה אחת עוברת, אתה מסתכל עליה, אז תוריד ככה לכמה שניות, העיקר שיקמה בשביל הקדוש ברוך הוא, שהוא יראה, תראה לקדוש ברוך הוא שאתה רוצה לפחות. בברסלב זה לא סתם אומרים רצון, טוב אני רוצה, לא, תראה שאתה רוצה גם, תעשה מה שאתה מסוגל. והקדוש ברוך הוא כבר רואה עד כמה השתדלת. אז תפוס... מה זה דבר? זה אמותי עם הרדיו שלי. אז תפוס כמה שיותר מצוות. כי עוד פעם, כל המצוות שאנחנו עושים, זה אותן מצוות שהצדיקים עושים ממש. צריך להבין, מה הבינה... אין מצוות אחרות לצדיקים, זה אותן מצוות. כן, תבין, עכשיו הוא מסביר כמה זה גדול. הוא כותב במשיבת נפש. אבל ההבדל שהם מעריכים את זה, רצית להסביר את הנקודה של הערכה של הדבר. כן, עוד מעט נדבר על זה. צדיקים יש להם הרבה יותר כוונה, הם יכולים על פי אריזל וזה, אבל בפועל הם עושים אותו דבר, עוד מעט נראה את ההבדל. אז רבי נתן כותב במשיבת נפש, מה זה, מי זה? יש שיכולים לטעות מאחר שרואים עצם ריחוקם מהאור, על כן יכול ליפול עליהם מצבות ומראה שחורה חס ושלום, שהוא מזיק מאוד ביותר מן הכל כידוע. על כן מי שחס על עצמו באמת, צריך להפוך הכל לשמחה. שדייקה על ידי שרואה שמבין עוצם התרחקות האור ממנו, על ידי זה דייקה יגיל וישמח מאוד. זכית להבין שאתה רחוק מהקדוש ברוך הוא, עכשיו תשמח מזה. ממה תשמח? לא מזה שאתה רחוק. מבין לפחות. כן, זה דבר ראשון, מזה שאתה מבין, אבל פה מביא עוד חידוש. כי הלא אף על פי כן, הוא רואה שהאור אצלו ממש. כי הלא אף על פי כן, אנו מדליקים אור הקדוש של נר חנוכה בביתנו ממש. וכן תפילין שהן אורות נשגבים מאוד, אנחנו מניחים אותם על זרועותינו ועל ראשנו, יש התקרבות יותר מזה. אתה עם כמה שאתה רחוק, הדלקת נר חנוכה בבית שלך, הנחת תפילין על הראש, אתה קולט מה זה? בכלל נר חנוכה, כתוב שחנוכה ופורים זה האורות הכי גבוהים שיש. כשאתה מדליק נר חנוכה אין לנו מושג לאיזה עולמות אתה מתחבר, נר חנוכה, ויש לך לרשע ורחוק כמוך, יש בבית נר חנוכה. יש לך תפילין על הראש, אתה יודע, תפילין זה מחובר לאק, לעולמות הכי עליונים, תפילין. לא מקדמו. כן, יש יותר התקרבות מזה, רבי נתן שואל בתמיהה. ואם שאנו יודעים שעדיין אור התפילין רחוק מאיתנו מאוד, אדרבה, זה שמחתנו שמרפאים אותנו ברפואות יקרים ונפלאים כאלו, הבאים ממרחק גדול כל כך. ובזה שלנו תקווה גדולה, כי בוודאי יוציאנו השם יתברך מכל צרותינו ויקרבנו אליו ברחמים. תראה מה זה. תשמח, אתה כזה רחוק וחולה, אז תראה איזה תרופה, הקדוש ברוך הוא הוביל לך תרופה מעולמות הכי עליונים לאחד כמוך.
אין לך להכניס לך תרופה מעולמות הכי עליונים. אנחנו בכלל לא מסתכלים על זה, לא מבינים, תפילין, מניח תפילין, ככה כל יום. אתה יודע מה זה תפילין, איזה אור ירד, איזה רפואה קיבלת? נר חנוכה, סתם, נר חנוכה, חושבים זה איזה משחק, לא מבינים מה זה נר חנוכה, איזה אור. ואני, אחד כמוני, גרוע כמוני, אפס מכל הבחינות, זכיתי להדליק נר חנוכה, זכיתי להניח תפילין. מינוס. לא מבינים מה זה, כן, מתחת ל... כן, בלי סוף. אוי. ומאחר שאנו רואים בכל עת אורות רחוקים ונשגבים כאלה שהם אצלנו ממש, ואם עדיין אנו רחוקים מהם, אדרבה, כל זה צריך לדע שלא ייפול בדעתו כשרואה שעובר עליו מה שעובר, אף על פי שמניח תפילין ומדליק נר חנוכה וכו' וכו', כי צריך שידע שעדיין האור רחוק ממנו מאוד, אף על פי כן צריכים להפוך הכל לשמחה, כי אף על פי כן האור הרחוק והנשגב הזה הוא אצלי ובביתי ממש. אז נכון, אני לא צדיק ואני לא יודע לכוון, ואני לא מבין מה זה תפילין, ואני לא מבין מה זה נר חנוכה, ויש לקרוא את הברכה של חנוכה עם כוונות, ויש להניח תפילין עם כוונות, וזה מה שצדיקים עושים, והם בכלל נמצאים בעולמות עליונים, ואני לא מבין את זה, אבל זה אצלי ממש בבית שלי. כמוהם בדיוק. אז אני לא מבין, אבל יש לי נר חנוכה, וכל ההשפעות שהם עושים בכוונות, הבנתי, לא הבנתי, זה קורה אצלי. כן. תמימות בפשיטות. אנחנו לא מבינים, כן, אנחנו לא מבינים את זה, תבינו, שאברהם אבינו פעם בשביל להניח תפילין, הוא לא הניח בפועל, הוא חשב מחשבות, הוא היה בעולמות עליונים, ותחשבו שבן אדם מגיע לכזה מצב, איזה תיקונים ואיזה רפואות הוא מושך על עצמו ועל כל העולם. תחשבו לבד, מה זה שאני מניח תפילין, שהגעתי לדרגה, שאני מניח תפילין רק עם הראש, עם המחשבה, תחשבו איזה שפע זה עושה בעולם. אז בגלל שהקדוש ברוך הוא ראה שהדורות מצטמצמים ונהיים טמבלים, אז הוא הוריד את התורה. מה זה הוריד את התורה? ירדה מלמעלה לנמוך, ושהתורה ירדה, ירדו המצוות, ואז העולמות העליוניים התחברו בגשמים. זה אומר שהיום שאני מניח תפילין, זה עושה אותו אפקט כמו שאברהם מניח תפילין בעוצמות שלו. זה אותו דבר בדיוק. אני לא מבין איך זה עובד, אבל זה לא משנה, כי זה מה שקורה בפועל. זה בכלל לא משנה. זה הגר והאזרח, זה לא משנה. זה משנה כי הוא מבין, אז הוא יותר נהנה. אם אני מבין מה אני עושה שאני מניח תפילין לעומק, זה כמו שלמדנו שבוע שעבר על קדושים. שאיך אתה רוצה להרגיש את ההתלהבות של תפילין, אז תתחיל ללמוד אותם לעומק, תבין מה זה עושה. אבל גם אם לא הבנת, אז תבין שאתה עושה בכל זאת מה שהצדיק עושה, אתה פשוט לא מבין את זה, אבל אתה עושה מה שהצדיק עושה. אתה מדליק נרות חנוכה, אתה מפעיל את כל מה שפועל בעולמות העליונים, אם אתה עושה את זה על פי ההלכה. למה חשוב לדקדק בהלכה? אתם אומרים, למה אתם מדקדקים כל כך? אז כי אתה מכוון בעולמות העליונים. זה כמו הסיפור הזה שזה מחבדניק הזה, שאחד שלח מייל לחבדניק, למה אתם כל כך מדקדקים במצוות? והוא לא מחזיר לו תשובה. אז אחרי שבוע עוד פעם שלח לו מייל, אין לך מה להגיד, אז הוא אומר, לא, יש לי מה להגיד, פשוט בלי כוונה, אני שלחתי לך מייל ולא שמתי נקודה, זה היה וואלה נקודה במקום קום, אז לא היה נקודה. אז זה לא יגיע, אז מה זה משנה נקודה? מזיקו לנקודה קטנה, נכון? מה זה משנה? אין נקודה, זה לא יפעל, הכתובת של האינטרנט לא תעבוד בלי נקודה קטנה. אותו דבר מצווה, לא דקדקת בה כמו שכתוב בהלכה, אז אתה לא תפעיל את העולמות העליונים. אבל כן הנחת על פי ההלכה, ועשית את המצווה על פי ההלכה, אז כרגע לחצת Enter, והפעלת את כל השפע שהצדיקים פעם היו מפעילים במחשבה שלהם. שזה אי אפשר לתאר ולשער. וזה כל יהודי, אם עשית מצווה על פי ההלכה, זה מה שקרה. זה מה שקרה, הפעלת עכשיו את כל העולמות. אנחנו לא מבינים מה זה, כל מצווה איזה יעלום זה, תחשוב מה זה. תחשוב שאתה כל בוקר, כמו יעקב אבינו, מניח תפילין, עושה את כל ההשפעות שהוא עשה. כשאתה שם ציצית, אתה יודע מה ציצית, תקרא מה כתוב, שזה אורות מקיפים, ואתה מוריד, וואו, מה כתוב על ציצית. כל זה אתה מפעיל, שאתה מניח ציצית. ואנחנו לא מסתכלים על זה אפילו לא מזיז לנו. אנחנו לא מבינים מה אנחנו עושים. נרות של שבת, תדלק את הנר של שבת, אתה יודע מה זה נר של שבת? אתה יודע מה זה מפה לבנה לכבוד שבת? מה זה מפה לבנה? כל דבר כזה, יש רמזים, זה... אפילו שאתה שם מפה ואתה מקשר את הבית לכבוד שבת, זה עושה דברים בעולמות, זה לא צחוק. כל תזוזה, רבי נחמן אומר שכל תזוזה שיהודי עושה בעולם הזה, אני עושה ככה, הוא אומר, בכל העולמות נעשה ככה עכשיו. מה זה אומר? אין לי מושג. אבל תבין שאתה... יש לך חתיכת אחריות, זה לא צחוק. ומבין, לא מבין, זה לא משנה, אתה צריך לדעת שזה מה שקורה. וכל מצווה שאתה עושה על פי ההלכה, אתה עושה את אותו דבר כמו שהצדיקים עושים. ונכון, הוא אמר פה, זה מה שהוא אמר, זה רחוק מהשכל שלנו, אבל לא משנה, הרחוק הזה נמצא אצלך, בידיים שלך. כן, אז עכשיו תחשבו מה זה שכל אחד כזה
כל רסיס של מצווה כזאת שזכית פחות שחטה אחת ועשית מה שעשית, אז זה עכשיו נשמר לך בממורי לעולם הבא לנצח נצחים. ונראה לי זה המשל של הבן איש חי, וגם נראה לי אמרנו אותו, ובכל מקרה נגיד אותו עוד פעם, שהוא ניסה להסביר לנו מה זה, למסע אתה מכין צידה, אז הצידה זה המצוות וכל מה שקשור לתורה, תפילות וכו'. אז תחשוב, המסע שאנחנו יכולים ללכת על זה מסע נצחי. הוא ניסה להסביר קצת מה זה נצח, שנוכל להבין בשכל הקטן שלנו קצת מה זה נצח. אז תבדוק כמה... אז הוא אומר, תחשוב שיש ציפור. 46. תחשוב שיש ציפור, שיש בכדור הארץ ארגז חול, וכל פעם באה ציפור ולוקחת גרגיר אחד, וצריכה לקחת אותו עד סוף הגלקסיה. ופעם במיליון שנה היא חוזרת לקחת גרגיר, ונוסעת עד סוף הגלקסיה. כמה זמן ייקח לה לרוקן כזה קד של חול? מיליארדי, תחשוב, רק כל מיליון שנה יכולה לבוא לקחת רק גרגיר אחד מתוך דלי של חול. אז תחשוב כמה זה לרוקן ארגז חתולים של חול, כמה זה לרוקן ארגז חול של ילדים, שהם בונים שם עם הקובול וגשרים שתכניס את היד מתחת, וכמה זמן ניקח לרוקן את זה. אי אפשר לתאר. כמה זמן לרוקן חוף בים? כמה זמן ניקח לרוקן כזה דבר? כמה זמן ניקח לה שכל כדור הארץ מלא בחול וצריך את כל זה לרוקן? כמה זמן ניקח לה? שפעם במיליון שנה יכולה לקחת גרגיר אחד. כמה זמן ניקח לה לרוקן את השמש אם היא הייתה מלאה בחול? אז תחשבו שכל מה שתחשבו זה בכלל לא כלום באינסוף. זה אפילו לא שנייה באינסוף, אם אפשר להגיד דבר כזה. כן? זה אינסוף. נצח. כל פעולה קטנה שאני עושה בשביל הקדוש ברוך הוא, היא תהיה לי הצידה לנצח הזה. ישנת שחת אחת פחות בסיגריה, אז זכית זה נצח נצחים מאינסוף תענוגים, יהיה לך עוד שכר שם. ואם בן אדם יבין את זה, אז הוא בכלל כבר יפסיק לעשן. למה איך זה עובד? תחשוב ששחת אחת פחות, זה קילו טוב לנצח. אז 2 שחטות פחות, זה 2 קילו טוב לנצח. 3 שחטות פחות, זה 3 קילו טוב לנצח. אז אתה מתחיל לצבור כמה שיותר. ושיהודי מסתכל על זה, מה שווה מצווה, שעכשיו אני עושה מה שהצדיקים עושים, וזה יישאר לי לנצח נצחים, וזה הדבר היחיד שילווה אותי לעולם הבא, ואני אשמח בזה, אז וואלה, אז שווה לי עוד פחות שחטה גם. למה לא? ואם אני אשמח מזה, אז שבת הבאה, אז אני בכלל אפסיק 2 סיגריות. ועוד שבת אני כבר 5 סיגריות לא ישן. וככה עד שאני כבר בכלל לא ישן בשבת. ואני כבר אתחיל לשמור שבת לגמרי. ואני אתחיל גם להיות צדיק גמור לגמרי. איך צדיק? כי אני כל דבר קטן, אני מחשיב אותו לדבר גדול. זה הסוד. זה הסוד בעצם בינינו לבין הצדיקים. וזה עבודה של חיים, זה עבודה שצריך לחפור על זה הרבה. בהתחלה אני מזלזל בקצת הזה, כי כל אחד שהוא חוזר בתשובה, בהתחלה הוא מקבל קצת. כן? ככה זה עובד, אתה חוזר בתשובה, אתה מקבל קצת, מה לעשות? כל פעם שאתה מתחיל משהו, אתה לא מתחיל אקספרט. אתה לאט לאט. אבל בגלל שזה ככה, אז אנחנו מתחילים לאט לאט, ואני לא מעריך את הקצת הזה, מה זה שווה הקצת הזה? אז גם אם אני אקבל הרבה, אני לא אעריך את זה, כי תמיד אני ארצה יותר, ואף פעם אני לא מסתפק במה שיש לי. אז לא, אז אני כבר אשאר ככה כזה, זה מה שאני אשאר. אבל הסוד זה מה הופך צדיק לצדיק, מה ההבדל בינו? הרי גם הצדיק התחיל בקצת. מה ההבדל בין הצדיק אלינו? שהצדיק העריך ושמח, רקד מכל מצווה קטנה שהוא עושה. אז עכשיו אם אתה רוקד ממצווה, אז אתה תרצה עוד מצווה לעשות, ועוד מצווה לעשות, ועוד מצווה שאתה תהיה צדיק. כי הרי הנשמה של היהודי היא כל הזמן בוערת. אז היא רוצה, זה כמו אש, צריך לזרוק כל פעם עצים. אז היא בוערת, אז אתה נותן לה כל מיני תאוות של העולם הזה. אבל זה לא מרגיע אותה, כי זה לא עצים, זה כלום, זה אוויר, זה כאילו זרקת האוויר לתוך האש. ורק המצוות יכולים להפסיק את הבעירה, אבל איך רק אם תבין, תשמח מהמצווה. אתה יכול לספק את הנשמה שלך במצוות. אם תשמח מה זה מצווה קטנה, וזה יספק אותך ויתן לך להרגיש, איזה כיף הנחתי תפילין, אז אתה תרצה עוד מצווה לעשות, ועוד מצווה לעשות, ועוד מצווה, וככה הצדיקים זכו להיות צדיקים. גם הם התחילו כמונו, רק ההבדל שאנחנו מזלזלים במצוות, והם לא מזלזלים. אצלהם כל כל פסוק בתהילים זה עולמות אצלהם. כן? הרב גודלבסקי פעם שביבר על עצמו שהוא יצא מהישיבה, רצה לנשום קצת אוויר,
הוא אמר לה, איפה שתסתכל, תראה אישה לא צנועה. לפה, לאחורה אישה לא צנועה, תסתכל למעלה, יש לך פוסטרים, אתה מסתכל למטה, יש עיתונים זרוקים, ותמיד הייתי שומע אותו אומר את זה, ופעם אחת באמת נקלעתי למצב כזה. באמת נקלעתי למצב, ככה היה. מכל כיוון גם על הרצפה הסתכלתי, היה עיתון שפתוח בדיוק ככה אישה. אז אין מה לעשות, תענות. אז הוא אמר, אז הוא פגם בעיניים, ואז הוא חזר לשמור עוד פעם, ואז היצרה עושה לנו, על מי אתה עובד? מה, אני לא יודע שעוד שנייה אתה עוד פעם תפגום בעיניים? אז הרב גולסקי אמר, בחיים אל תענה ליצרה. אסור לענות, אסור להיכנס איתו לעיניים. אבל מה הוא ענה לעצמו? הוא ענה לעצמו, אולי זה נכון שאני אפגום עוד פעם, אבל כל שנייה שאני מוריד את העיניים, זה יהיה לי לנצח נצחים, אין סוף תענוגים. כל שנייה שאני שומר את העיניים, יישמר לי לנצח. וזה ילווה אותי לכל התקופה האינסופית הזאת. ואני גם מוריד שפע על כל העולם וכו' כל מה שאמרנו. אז כשאתה מבין את זה, אז אתה רוצה עוד יותר לשמור, ועוד יותר לשמור, עד שאתה כבר נהיה שומר על העיניים לגמרי. אבל מהיצרה כל פעם לך, מה זה שווה, מה זה שווה? מה זה שווה להתבודד 5 דקות? בודד שעה, אז אתה לא מתבודד בכלל. במקום 5 דקות להרוויח לנצח. אוי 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 אוי. רבי נתן כותב, אפילו הפחות שבפחותים, מועיל להם מצוות התורה, והוא חייהם לנצח. זה הפחות שבפחותים, תעשה מצווה, זה ישלך לנצח. צריך לחפור על זה ולעשות מזה עסק גדול. צריך כל יום לשמוע על זה 1000 פעמים את הדבר הזה. לשמוע על זה, לחפור על זה, להבין מה זה מצווה. למשל, אין לך כוח ללמוד עכשיו תורה, אין לך מוחין. יש כזה מצב שאין, לא בא לך לקרוא כלום. אתה יכול לא לשמוע הרצאה, או לפתוח לתהילים, או לקרוא סתם מילה אחת, כמה סוכים בתורה בתהילים, זה נחשב לך כמו לימוד תורה. קח כמה מילים. או תרקוד בשביל הקדוש ברוך הוא, לא יודע, תגיד שמות של צדיקים. תחשוב על הקדוש ברוך הוא. כן, תחשוב על הקדוש ברוך הוא, תחשוב על יום שבת, לא יודע מה, תחשוב על... זה קל לתפוס, אנחנו לא מעריכים, מה זה שווה? אני לא לומד, אני רוצה ללמוד, לפתוח, ללמוד, לא בא לקרוא, לא בא לקרוא. הכל לא כלום. כן, אז זה לא שווה, מה זה שווה? להגיד שם של צדיק? נו מה זה, קוף יכול להגיד, תוכי מדבר. תוכי מדבר יכול להגיד שם של צדיק. אבל תוכי מדבר, לא עושה כלום, ואתה יהודי שאתה אומר שם של צדיק, אתה פועל את כל הפעולות שהוא פעל, כן? יש הבדל. לא מעריכים מה זה הדברים האלה. יכולים לתפוס בקלות מיליוני מצוות. כן, אבל יצרה אומר מה זה שווה, או הכל, או כלום. רוצה לגוי. וצריך להבין גם שאם כבר התעוררת גם לאיזו תשובה, אז תפוס אותה עכשיו על המקום. כי רוב הזמן אנחנו דוחים את זה. לא שאני אשתחרר מהצבא, לא שאני קצת תגדל, לא שאני ככה, לא עוד שבוע, לא מחר. כן, אני אקרא תהילים, אבל אני אתחיל לקרוא פרק תהילים משבוע הבא. כי עכשיו זה כבר אמצע השבוע, אז מה, אני אתחיל באמצע השבוע לקרוא פרק תהילים? זה מטומטם. כן, צריך סדר. אני אתחיל משבוע הבא, וכל פעם אתה דוחה דברים, אתה בסוף לא עושה כלום. אבל אם אנחנו יודעים מה שלמדנו, שכל מצווה זה שייך לנצח וזה כזה דבר ענק, אז אתה עכשיו תתפוס את זה על המקום. רבי נתן אומר על המשנה, אין להקדש אלא מקומו ושעתו. טוב, בוא נקרא את הלשון שלו, זה הכי כיף. אין להקדש אלא מקומו ושעתו. היינו, מי שרוצה לקדש את עצמו בקדושת ישראל, עיקר עצתו שיבין שאין לו אלא מקומו ושעתו, דהיינו אותה השעה והמקום שהוא עומד בה, ולא יחשוב על שעה אחרת ועל מקום אחר כלל. רק ישתדל להתגבר ולקדש את עצמו באותה השעה והמקום, כי השעה והמקום האחר הוא עניין אחר לגמרי וכו'. אז מה זה אין להקדש אלא מקומו ושעתו? עכשיו אתה רוצה להתקדש? אז עכשיו במקום שאתה נמצא ובשעה שאתה נמצא. למה במקום אחר, בנון צדיק אחר ובזמן אחר, זה תיקון אחר וזה לא קשור למקום שאתה נמצא בו עכשיו. כן? אתה אומר עוד יום, אבל מה עם היום הזה? מה עם התיקון של היום הזה? והתיקון של המקום הזה? הרי רבי נחמן אומר שיהודי נמשך, כל מקום יש לו את התיקון שלו. יכול להיות שבכיסא הזה דווקא היה התיקון שלו, ולא בכיסא הזה. אז אתה רוצה להתקדש, אז איפה שאתה יושב, איפה שאתה עומד, איפה שאתה נמצא, ובשעה בשנייה הזאת, עכשיו תתקדש. כי פה יש לך את התיקון הספציפי שלך. ואם תתקדש עוד 5 דקות במקום אחר, אז זה מצוין. אבל מה עם המקום הקודם? זה לא קשור. אתה אומר, בסדר, אני אעשה תשובה עוד שבוע, אבל מה זה קשור? בסדר, תעשה תשובה עוד שבוע, אבל מה עם עכשיו עם המקום הזה? כן?
אתה רוצה להתקדש בדיוק עכשיו איפה שאתה נמצא. בלי לבלבל את המוח. טוב, בקיצור, יהודי צריך להאמין בעצמו שכל מצווה שהוא עושה זה נחשב כזה דבר גדול, ואדרבה, ככל שהוא יותר רחוק, זה יותר נחשב גדול. כמו שלמדנו פרשת יתרו, ונקרא רק מה רבי נחמן כותב בקצרה, עיקר כבוד השם יתברך, וכשהרחוקים ביותר מקרבים את עצמם להשם יתברך. כי אז הסתלק והתייקר שמה דקודשה ברוך הוא, אליו ותתה ונתגדל כבודו יתברך מאוד. על כן צריך כל אדם להשתדל מאוד לקרב הרחוקים לעבודת השם יתברך. גם אין לאדם לומר, איך אני יכול להתקרב לשם יתברך ואני רחוק כל כך על ידי ריבוי מעשיי הרעים. כי אדרבה, כל מה שרחוק ביותר יתגדל על ידי כבוד השם יתברך ביותר, שישתדל ולשוב ולהתקרב אליו, כי זה עיקר כבודו יתברך כנן. אז אדרבה, ככל שהיית יותר גרוע ועכשיו אתה מתקרב לקדוש ברוך הוא, זה עוד יותר מראה את הכבוד של הקדוש ברוך הוא. כי זה שצדיקים מתקרבים, זה פשיטה. אבל שאחד רשע שהיה בכלא ורצח, פתאום חוזר בתשובה, ולא סתם שם כיפה על הראש כדי לשיר מזרחית ולתפוס קהל. באמת, חוזר בתשובה, רציני, איזה כבוד זה לקדוש ברוך הוא. תראה, אפילו הרשע הזה, אני יכול... למה זה כבוד לקדוש ברוך הוא? כי רשע כזה, אתה אומר, אין לו תקווה, זה סתם, זה בן אדם דפוק, וזה פתאום אתה רואה, הוא נהיה בן אדם. איך כזה רשע נהיה בן אדם? איך? בזכות התורה. אז זה מראה את הכבוד של הקדוש ברוך הוא. מה זה הקדוש ברוך הוא? שהוא יכול להפוך כזה רשע לצדיק. כן? זה העניין. כי רוב העולם אומרים, אין מה, זה רוצח, זה מה יצא ממנו. בתורה פתאום התורה הופכת אותו לבן אדם, ואז הם אומרים, אז התורה הזאת באמת יש בה משהו. אז אדרבה, ככל שאתה יותר גרוע ואתה מתקרב לקדוש ברוך הוא, אז אתה עושה קידוש שם שמיים עוד יותר, וזה עוד יותר כבוד לקדוש ברוך הוא. אבל גם פה יצר הרע יכול להיכנס. אז הוא אומר ככה, יצר יכול להיכנס בכל מקום. הוא אומר, אם אתה רחוק ואתה מתקרב, אתה כל כך מקדש את שם שמיים, וכל דף, כל פסוק בתהילים זה כזה דבר גדול, אז למה יספק במוען? תן לו הרבה. עוד פעם, כל פעם יחזור לזה מכל מקום אחר. תראה מה זה דף אחד בגמרא, איזה דבר גדול, תלמד 6 דפים בגמרא. מה, זה דבר טוב, למה לפספס? להגיד שם של צדיק זה כל כך טוב, אז תגיד שעה שלמה שם של צדיקים. להגיד תהילים זה כל כך טוב, אז תן ספר תהילים ביום. זה כזה טוב, אז למה... כזה רחוק, שרחוק מתקרב זה כזה דבר גדול, אז הנה תראה איזה רחוק אותה, אז תהיה עכשיו צדיק. תקדש שם שמיים, תהיה צדיק עכשיו, מה, אתה עכשיו לא צדיק, אז מה, זה לא עובד, כן? עוד פעם הוא בא עם זה, ואז אתה לא עושה עוד פעם כלום, כי אתה לא מסוגל לעשות את זה, אז אתה לא עושה כלום. צריך עוד פעם, לא להקשיב ליצר הרע הזה אף פעם, לא להקשיב, גם קצת זה טוב, וכל מילימטר, כל רסיס של מצווה שאני זוכה לתפוס, זה יהיה לי נצח נצחים לצוף תענוגים, ואני לא צריך את הכל, אני אפילו לא צריך. זה לא שזה לא... זה לא צריך את זה בכלל. זה לא מה שמצפים ממך, מצפים ממך לעשות מה שאתה מסוגל, אתה מסוגל ככה, אתה מסוגל, מה שמצפים ממך, לא מכריחים אותך לעשות שום דבר שהוא מעבר היכולות שלך, הקדוש ברוך הוא מבין את המגבלות שלך ויודע בדיוק איפה גדלת, וצריך לשנן את זה, וזה כל העניין, זה כל העניין של התיקון הכללי, כמו שדיברנו. שהתיקון הכללי זה מתקן את כל העבירות, וזה הדבר הכי גדול שהומצא אי פעם, שהרבי נחמן הוריד את זה, זה מתקן את כל המזידים, כל מה שאתה רוצה זה מתקן. תיקון הכללי מתקן בכלליות הכל. ומה זה? זה בסך הכל 10 מזמורי תהילים ודי קצרים, בחרו שם די קצרים. זה לא כזה סיפור. אם אתה קורא את זה ככה על יבש בלי ניגון, בלי כלום, זה יכול לקחת איזה 6 דקות, 7 דקות. אם אתה סתם מריץ את זה. ואיך יכול להיות? כי זה כל העניין. זה מה התיקון הכללי מלמד אותך? שקצת, שאתה עושה את זה עם אמונה שזה שווה, זה התיקון הכללי. מה התיקון הכללי? שאתה מאמין שמצווה אחת זה תיקון הכללי, שמצווה אחת קטנה זה עולמון. זה התיקון, זה מה שזה מלמד אותך, זה אמור להפנים. שיהודי מרגיל את עצמו כל יום לקרוא תיקון הכללי, ולא סתם לקרוא, והוא מאמין שזה מתקן את הכל, אז הוא מרגיל את עצמו שקצת זה גם נחשב. ואני יכול להעיד על זה שזה עשה לי את השטיפת מוח. יותר מכל ההרצאות האלה, זה עשה לי את השטיפת מוח הכי גדולה. כי יש ימים שהלכו לי על הפנים וכלום, קראתי תיקון הכללי והאמנתי ממש, הרגשתי שזהו, אני שיחקתי אותו, זהו, היום הזה מבחינתי הלך תיקון כללי, הכל מתוקן. ככה ממש הרגשתי. כי האמנתי כבר, הרב, שמעתי הרבה את הרב שלום סבא כשהוא חופר על זה כל החיים שלו, וכבר האמנתי בזה. באמת, היה לי ימים גרועים שלא עשיתי בהם כלום, אמרתי, טוב, מה אכפת לי, יש תיקון הכללי, קראתי תיקון הכללי, והרגשתי טוב. אז מה זה חינך אותי? להבין שקצת, מה זה? תיקון קראתי 10 מזמורי תהילים.
אבל למדתי, מה זה 10, אתה יודע מה זה 10 מזמורי תהילים? מה זה 10 מזמורי תהילים? אתה יודע מה זה 10 מזמורי תהילים? כל אות בעברית, אתה יודע, אות בעברית, רבי נתן אומר, אתה עכשיו גר, איך הוא מתלהב שהוא למד אות בעברית? אז תחשוב שאתה ככה כבר מעיף תיבות. לא מערכים. כל מזמור תהילים זה דוד המלך, זה ברוח הקודש נכתב, זה עולמות, תהילים תקראו כמה תשבחות יש על תהילים, 10 מזמורים, זה קצת בעיניך? זה תיקון הכל, זה מתקן הכל. כשאתה לומד להפנים את זה, אתה מבין שכל מצווה קטנה שיהודי עושה, פחות שחטה אחת בשבת. עכשיו שמת פלטה, במקום להדליק על אש, שמת פלטה, ניסית? אתה לא מצליח כל יום להניח תפילין, אז יום אחד בשבוע תניח תפילין. כל אחד כזה שאתה תופס, זה ישרך על הנצח, וזה תיקון הכללי, תאמין בזה, תאמין שהקצת הזה זה דבר עצום. כן? ותבדוק כמה זמן, אין לנו זמן לקרוא על משהו שנסיים כבר עכשיו. יש, מה זה פה? שעה 32, 33 שעות, 34 שניות, 5 שניות. שעה? בסדר, עוד 5 דקות אפשר. ואומר רבי נחמן כותב פה בשבט נפש. עיקר החינוך לעבודת הבורא יתברך, הוא על ידי בחינת הודעה שהוא בחינת חנוכה כמבואר בפנים. התורה חלק ב'. תורה ב' וליקוטי מורתיה. חלק ב', תורה ב'. מה עיקר החינוך? להגיד תודה על כל מה שזכית לעשות. מה זה תיקון הכללי? מה זה מזמורי תהילים? זה לשבח להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. להגיד תודה, זכיתי לתפילין. למה עיקר התיקון זה תודה והרב שלום הראש כל הזמן מדבר על התודה? כי כשאתה אומר תודה, זה אומר שאתה שמח בדבר הזה. אם לא היית אומר תודה. אז אומר תודה, זה מראה שאתה שמח בדבר שקיבלת. כי לפי מה שעובר על כל אחד ואחד, ריבוי האיסורים והצרות והמניעות והבלבולים והתאוות וכו', בוודאי היה קשה להתקיים עד שיזכה לגאולה שלמה. דהיינו שאיש כשר באמת כראוי. שזה בחינת גאולה שלמה. כמו שאמרנו, שדיברנו פעם, מה זה גאולה? גאולה זה לא דווקא שבא משיח. גאולה זה שאתה איש כשר, שאתה עובד השם. ועל כן באמת כמה וכמה התחילו בעבודת השם, ויש שהאריכו בעבודתם ימים ושנים, אבל אחר כך לא יכלו לסבול עוד מרירות הכבדות של הבעל דבר, ונפלו כל אחד כמו שנפלו רחמנא ליצלן. אבל מי שחפץ באמת לאמיתו, לחוס על חייו, עיקר קיומו על ידי בחינה הנ"ל. שבכל מה שעובר עליו יהיה איך שיהיה, אפילו אם ראש הוא בעצמו חייב מאוד במעשיו, שאינם טובים וכו', אף על פי כן, אפילו הגרוע שבגרועים, בוודאי השם יתברך גומל עמו חסדים נפלאים בכל יום, כמו שתגנו לומר, הניסיך שבכל יום עמנו ולנפלאותיך וטובותיך שבכל לית. ודאי שיש לך ניסים, כמו איזה נס זה שאתה עושה מצווה, אחד כמוך עושה מצווה, יש יותר נס מזה. ובוודאי דברי רבותינו זיכרונם לברכה כנים ואמיתיים. אם רבנו תקנו כזה תפילה, אז זה אמת. מה, סתם יגידו, אם תקנו זה אמת. יש, כל יום עובר לנו ניסים. ובוודאי דברי רבותינו זיכרונם לברכה כנים ואמיתיים, שצריכים אנחנו כולנו להאמין בזה. שבוודאי השם יתברך עושה עם כל אחד ניסים ונפלאות וטובות הרבה בכל יום ובכל עת ובכל שעה. אם ירצה להסתכל, יראה הרבה בעיניו, ויזכור את עצמו היטב כמה מעלות טובות למקום עליו. תחשבו בכלל איזה נס זה, שבכלל חוזרים בתשובה וחילונים, מי שהיה בתחתית, גם אם הוא היה דתי אבל הוא היה בתחתית, איזה נס זה שהוא עכשיו חוזר בתשובה ובא בכלל לשמוע שיעור תורה. כי תחשוב בתור חילוני, למה שתחשוב אתה שונא את הדת? איך חזרנו בתשובה? לא יודע, זה נס, לא יודע, אין סיבה. למה שאני אחזור? לך עכשיו לחילוני, תראה שהוא לא רוצה לשמוע אותך אפילו, ירביץ לך, יקלל אותך. ואני לא מאשים אותו, אני בדיוק הייתי ככה, בדיוק הייתי ממש שונא דתיים. למה חזרתי בתשובה? לא יודע. נס. זה נס בכלל, אי אפשר להבין כזה נס. למה שאני כזה פגום בכל הפגמים האפשריים ושונא את הדת? למה שאני אחזור לתשובה? למה? וגם עכשיו, שאני כבר בתשובה ואני כולי על הפנים, גרוע בכל הבחינות, למה אני ממשיך? לא יודע, נס. למה אני זכיתי להתקרב לרבנו מכל שאר האנשים? לא יודע. נס. אנחנו לא מעריכים את זה, מישהו אומר תודה על זה? אני אמרתי לך פעם אחת לעשות התבודדות, שכל התבודדות אתה רק חושב על החיים שלך מתינוק עד עכשיו, ורק תראה בחוש את כל הניסים שנעשה עליך. תראה ניסים, תראה שלא... קדוש ברוך הוא כיוון אותך לזה, אפילו לא עשית כלום בשביל זה. אנחנו לא אומרים תודה על הדברים האלה. ואם ירצה, זה רק אם אתה רוצה, אם ירצה להסתכל, יראה הרבה בעיניו ויזכור את עצמו היטב כמה מעלות טובות למקום עליו, כי כל מה שהאדם זוכה לאיזה מצווה ולאיזה נקודה טובה, בוודאי אינו נאבד לעולם. וכל אחד מאיתנו זוכה לאיזה מצווה טובה, למה? נס.
ואין כל העולם כולו עם כל תאוותיו ואיסוריו והבליו כדאי נגד נקודה אחת של מצווה אחת שכל אחד מישראל זוכה בכל יום. זכית לנקודה אחת ממצווה, שמת כיפה על הראש שנייה אחת, זה שווה נגד כל העבירות של כל העולם כולו. למה? כי בסוף זה ייגמר, וזה יש לך נצח נצחים. רבי נתן אומר את זה, זה לא המצאה שאתה... אין לכם תריש. וצריכים להרגיל את עצמו, שבכל מה שיעבור עליו, יהיה איך שיהיה, יזכיר את עצמו בכל עת, הטובות והנפלאות שעשה השם יתברך עם מועדיהנה. ועל ידי זה יתחזק לצעוק ולהתפלל לשם יתברך תמיד, בבחינת מודה אני על העבר וצועק לעתיד לבוא. ועל ידי זה יזכה סוף סוף לגאולה שלמה, לשוב לשם יתברך באמת. ועל כן, על ידי הבחינה זאת, די גם מתחנכים לעבודת השם, כי כמו שהעבודה שהאדם עושה בימי קטנותו, אף על פי שאין לה שלמות גמור, בפרט כי מסתם התכף אחר כך עושה הקטן מעשה נערות וקטנות, אף על פי כן כל תנועה וטובה שהוא עושה אז יקר מאוד, מחמת שעל ידי זה הוא מתחנך בעבודת השם. כמו כן הוא ממש אפילו באדם גדול. כל זמן שאינו זוכה לשלמות הראוי, ואפילו אם הוא רחוק כמו שרחוק, אף על פי כן כל נקודה ותנועה של הקדושה שעושה אז יקרה גם כן מאוד. כי מבחינת חינוך, ועיקר החינוך על ידי ההודעה. על העבר, ועל ידי זה מתחזק לצעוק לאבא, על ידי זה שזוכה לתשובה שלמה כנ"ל. אז נעשה סיכום של כל מה שלמדנו היום. שהאזרח והגר ומי חוטב מימיך עד שמי שואב מימיך חוטב אצלך. כן, מי שואב מימיך חוטב אצלך והגדולים והקטנים שמשה רבנו כינס את כולם, מהשרים והראשים עד הכי קטנים עד הגבעונים הרשעים, את כולם הוא כינס ביחד וכולם קיבלו את התורה, מי שעומד פה היום ומי שלא עומד פה, כולם קיבלו את התורה, גם אנחנו. אחרי כולנו קיבלנו את התורה. וכולנו שאנחנו עושים מצווה, אנחנו מפעילים, אם אנחנו עושים אותה כמו שצריך, מפעילים את כל הפעולות שאפילו צדיקים עושים. רק הם עושים את זה יותר לבח פחות, אבל בכל מקרה אנחנו מפעילים את אותו פעולות שהם עושים. אז מה החינוך פה, החינוך להבין פה? חינוך זה שתחנך את עצמך לסמוך מכל נקודה טובה שאתה עושה. ואם אתה שמח מכל נקודה טובה שאתה עושה, אז תרצה עוד נקודה, ותרצה עוד נקודה, ותרצה עוד נקודה, ועוד נקודה, ואז בסוף תהיה גם צדיק. מה ההבדל בין צדיק אלינו? שצדיק רק מעריך כל דבר קטן בעבודת השם, ואנחנו לא מעריכים כמעט כלום. זה כל ההבדל. הוא מעריך מה זה מילה אחת, ואנחנו לא מעריכים אפילו מה זה ספר שלם. כן? אבל זה ההבדל. ואם נשמח מכל דבר קטן שזכינו בקדושה, וגם אנחנו בעזרת השם נהיה צדיקים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אנחנו ברוך אתם רוצים לשמוע. בא להם תורה ומצוות שנראה, אתם העתיד כל הגביל, תורה ויעדים. בלעדיו לא היה שלמות. יש לנו 49 ימים, רק שכולם ביחד, רק אז יש שלמות של 50. ובלי זה אין שלמות. אז אסור, אין כליים, כי אז אתה מערבב ואתה מחלק שובר דברים. אז לסיכום, פרשת קדושים, זה אומר שאנחנו צריכים להיות מובדלים משאר העולם, אבל איך מובדלים? על פי התורה הקדושה שמבודלת על פי הצדיק. שאני מבין מה אני צריך לעשות על פי התורה, ואני שואף לעשות את זה. ואיך אני מגיע לעשות את זה, שיש דברים של רגשות וזה, אז בשכל. שאני חופר לעצמי בשכל כמה חשוב, ואני חופר על דבר, על העומק, ואני רואה אותו בפנימיות, בפשט, בדרשים, כמה חשוב איזה נושא מסוים, ואז אני מתחיל להתפלל עליו, ואני לומד עליו הרבה, יש לי הרבה תפילות עליו, ואני לומד וחוזר הרבה פעמים, עד שזה נכנס לי ממש למעשים. זה דבר, ואהבת לך כמוך. איך אני יכול לאהוב מישהו שלא קשור אליי? אז באמת אין מצב לאהוב מישהו שלא קשור אליך עם הלב סתם ככה. אבל שתבין את כל מה שלמדנו ותחזור על זה כמה פעמים, כמה זה חשוב, וכל הבחינות שלמדנו פה, ותלמד ותפנים, בסוף הלב כבר לבד יואב, אפילו לא תצטרך להתאמל את זה. וככה כל דבר בתורה. אתה רוצה להרגיש על פי התורה, על פי הנשמה, אז צריך שהנשמה שהיא בשכל, היא צריכה לקחת את המושכות של הרוח, ועל פי התורה להנחות את הלב שלך. וזה רק אחרי הרבה לימודים והרבה תפילות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.